אנחנו נפתח בדלת. שלום יאיר. שלום שלום. מרגע הזריעה עד יצירות האמנות המרהיבות שאנחנו רואים כאן, כן. זה הכל אתה. הכל אני, כן. למה דלת? לא משיפוטיות, מסקרנות. זהו, מי ששואל אותי למה דלת, אני שואל למה לא. אני אמרתי, לא משיפוטיות, מסקרנות. באמת, איך הגעת לזה? זה לא שגרתי. אני אתחיל מההתחלה, אוקיי? ההתחלה היא לא בי, ההתחלה היא אימא שלי. אימא שלי, כשהייתי ילד... אצל כולם זה בסוף קשור להורים. כן, תסביך האימא. אז אימא שלי הורישה לי את התחום הזה, היא הביאה את הזרעים של הדברים המוזרים האלה עוד כשהייתי ילד קטנטן. הם צמחו מסביבי, יש לי תמונות כשהייתי בן 5-6, כשהם מסביבי תלויות. והסוד של הדלאות האלה, חוץ מזה שיש להם מלא צורות יפות, זה שהן לא נרכבות. רגע, זאת הדלת שאנחנו אוכלים במרק או שזה סוג אחר? אז זהו שלא, זאת טעות נפוצה, אני קצת אלך למשהו אחר. הטעות של הישראלים שהם מכירים רק את הדלת של הסופר, מקסימום את הדלורית. ושתיהן זה דלאות, כן, זה דלאות מאכל. הדלאות האלה נרכבות בסופו של דבר. המשפחה הזו של הדלאות מתייבשות, אופן טבעי לגמרי, ונשארות בצורה הזו מאות שנים. אז בעצם אלה הדלאות שאנחנו מכירים מההלואוין? גם לא, גם לא. בעולם יש כמעט 600 זנים של דלויים, מי שלא ידע. אני לא ידעתי, הנה אתה רואה עכשיו אני... הרבה לא ידעו, את לא היחידה, אל תרגישי לא טוב עם זה. ומתוך אותם 600 זנים יש משפחה של כ-50 של דלאות כאלה, שבעצם נשארות במצבן הראשוני. סך הכל הן מאבדות מים, מאבדות משקל, ונשארות יבשות ככה, שוב, המון שנים. ואז אפשר להכין איתם המון דברי יצירה, כלי נגינה. כי אני רואה בעצם את הצורה שזה מגיע בה, מה שאנחנו רואים כאן על הרצפה. כן, אלה זנים שונים. כל צורה זה זן שונה. זן שונה אבל של אותה דלת שמתייבשת ולא... אותה משפחה שכן, מתייבשת בתהליך טבעי לחלוטין, אנחנו לא נוגעים בהם. וכל אחת זו צורה אחרת. יש לך איזושהי דרך להשפיע למה זה יגדל? הצורות האלה הן צורות בסיסיות, אנחנו לא נגענו בהן. יש אפשרות לעוות אותן, לגדל בתוך קופסאות, תבניות, לקשור אותן כשהן קטנות, ואז הן גדלות עם הצורה. אבל אלה צורות טבעיות, זן תפוח. צער בעלי צמחים צריכים... כן, ממש. לבוא אליך לשדה ו... למה אתה קושר את הדלת? אנחנו הפעולה ההפוכה, הטבעונות ההפוך על הפוך, מתעללים בצמחים. ואז בעצם מתי אתה מוציא אותה מהאדמה ו... זה לא מוצאים אותה מהאדמה, זאת מקשה, זה כמו אבטיחים. זה נקרא להוציא מהאדמה, זאת אומרת, לא מתחת לאדמה, אלא לקטוף. נכון, נכון. אנחנו כותבים אותן, זורים אותן באפריל, אוטוטו, ממש לפני עונה חדשה. מורידים אותן לפני ראש השנה, בערך, ואז הן מתחילות להתייבש אצלנו במחסנים, על פני 1-3 חודשים. ובאיזה שלב אתה מתחיל לצייר? במצב שהן יבשות לחלוטין. אני יכול כבר לצייר עליהן, יש פה עבודות שאני כבר חותך, יש עבודות שאני כבר... אתה מלטש אותן קודם? יש כמה תהליכים שהן עוברות, אני לא יכול לפרט כרגע, אבל כן, יש סוד מקצועי? לא סוד מקצועי, פשוט ארוך מדי. יש איזשהו ניקוי, יש חיתוך, שיוף, הרבה עבודה כמו על עץ, אבל בעדינות יותר, כי זה חומר מעט יותר שביר. יש לו יתרונות על עץ, חסרונות, אבל מאוד דומה. כשאתה רואה את הדלת, המטריושקה הזאת שעכשיו צולמה, אני מטריפה, אני מאוהבת בה, לגמרי. קודם כל אני שמח שאמרת מטריושקה ולא בבושקה, כי זאת מטריושקה, זאת טעות נפוצה של ישראלים, בבושקה זאת סבתא. נכון. הרבה עולים מרוסיה באים אליי לסטודיו ואומרים מטריושקה, משם למדתי. בכל אופן, המטריושקה הזאת היא חלק מסדנת נוער שאנחנו עורכים, לא רק אצלנו, בכל הארץ. דרגה די גבוהה של יצירה, אבל עדיין רק ציור. עדיין בלי לחרות, בלי חיתוכים. אתה רואה דלת ואתה יודע מה אתה הולך לעשות איתה? זאת אומרת, ההשראה מגיעה מהחומר? ההשראה מגיעה מהצורה של הדלת, פלוס רעיון שאני מביא איתי. אני בדרך כלל מביא רעיון ומחפש את הדלת שמתאימה לו. כי לא כל דלת מתאימה לכל רעיון, ויש דלות אבות, דקות. צריך לבחור דלת נכונה. אני רואה פה מוטים מדהימים. גם כן של מטריושקות. כן, רואים את התמונות תוך כדי. צריך להיזהר, זה דליק? לא דליק לחלוטין, החומר שבפנים די דליק, לכן בעבודות שאני חותך אני מרוקן טוב ומנקה, ואין שום סכנה, עושים גם בתי נרות, עושים אהילים. מה הבלאי? כמה נשבר בדרך? אפילו אני, כשאני מנוסה אחרי כל כך הרבה שנים, מצליח פה ושם לשבור דלאות.
אבל יש דלעות שהן מאוד חזקות, דלעות שלא כדאי לקבל מהן מכה, בוא נאמר כך. כמה שנים יצירה כזאת יכולה להחזיק אצלי בבית? אחריי. אפילו אחרייך, כן. אחריי. יכולה להוריש אותה לילדים. זה פשוט מקצים. אתה עושה גם סדנאות? כן, יש לי את הסטודיו אצלי במושב. באיזה מושב? מושב בצת. זה ממש צמוד לראש הנקרה, צמוד לגברת שתכף תדבר בשלומי. יש לנו סטודיו במושב, ואנחנו יוצאים בעצם כמעט עד קו באר שבע בדרום, לסדנאות לכל הגילאים. איזה כיף. כן. אוי, אולי כשליה קצת תגדל. כן. ליום הולדת שלה, מגיל 4. אני אזמין אתכם. מוזמנת. שנעשה סדנת ציור על דלעות לילדים. אין שום בעיה. מקסים. יאיר, תודה רבה רבה.